פלג, איך אתה אומר לאמא מזל טוב? מזל טוב. מזל טוב? עכשיו מעייני, מעייני, איך אתה אומר מזל טוב לאמא? מזל טוב. אמא. פלג? מזל טוב. אמא. לאמא. עכשיו תגידו לי אמא, היום יום הולדת? יום הולדת. היום? יום הולדת. מה נעים ומה נחמד, שכל בן וכל בת לא נולדו יום אחד רק יום הולדת. רק יום הולדת. יום הולדת. חגיגה נחמדת. מה נעים ומה נחמד, לכל בן. לא, אל תהי. עכשיו חבר'ה, תעשו שלום למצלמה ותגידו לי אמא מזל טוב! מזל טוב לאמא שאנחנו אוהבים אותה! מזל טוב לאמא שאנחנו אוהבים אותה! פלג, אתה רוצה להגיד מזל טוב לאמא? כן! תגיד מזל טוב לאמא! מזל טוב לאמא! ייי! בראבו!